Listen! We have to stop! מכניס דברים לתיק. הוא לא מוכן לפתוח. מה אני אעשה איתך עכשיו, תגיד לי? כדורסל הפנים. למה ככה? תח שולחן סיגה, סיגה. קח את הזמן סיגה, סיגה. שמע אחי, אתה עצר. יושב תוכל מכל הלב. אני מכרתי פלפלים ירוקים עוד כשזה היה בשחור לבן. בן אדם חריף. אופה, שמעון, בחייאת, לא פה. מה זה הרחת את כל הבית? אתה יודע שאוברווייט זה תוספת של 70 דולר. וואו. וואו, וואו. חכה שעתיים, נגיש את זה בבופה של הבוקר. ואיפה הארנונה? איפה החשמל? איפה החרדל? וכל פן. הקליינשטאט, אבר אלס מנשן, הגרויס החוכם. דיגזונג. שלום, איזה יופי. אי ליפסטי גלוס, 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 גלוס. אני טיליפסטיק עם נאץ נאץ. זה הליפסטי גלוס, גלוס, גלוס. וזה רק ליפסטיק.